אז אני עומר, אנחנו נדבר טיפונת על איך לעשות את הבילד שלכם קצת יותר פאורפול, קצת יותר טוב. במצגת הזאת אנחנו נדבר על זה שכולנו יכולים לעשות, פשוט do better, לעשות יותר טוב בבילד שלנו. אני הולך להציג כמה שאני אוהב לקרוא לזה good, not best practices, כי best practices אומר אני יודע יותר טוב מכם, בשביל הבילד שלכם, אני לא יודע, אבל אני יודע דברים טובים בכללי. קחו מזה מה שאתם רוצים, אין one size fits all. אנחנו לא מדברים רק על greenfield projects, זאת אומרת על פרויקטים חדשים, זאת אומרת אם יש לכם כרגע build קיים כבר, אז אפשר slow, step by step, לשדרג אותו, להוסיף לו, לעשות אותו יותר חזק. ובסוף, או גם בתוך כדי ההרצאה, אני אשמח לאיזה open discussion. האמת היא שקיבלתי כמה סטיקרים של SBT, אז אם אנשים יביאו טיפים טובים, אז שיהיו לי לכולם, אז אני בכיף אחלק. סבבה. מי אני? עומר ון קלוטן, 16 שנה בתעשייה, עובד בסקאלה עם SBT מאז 2012. תמצאו אותי עומר וקיי בכל מקום שיש באינטרנט בערך. בואו נדבר על מה בילד טוב בעצם נותן לנו. בילד טוב נותן לי את שהקומפיילר יעבוד בצורה שהיא ברורה. למה הוא עובד כמו שהוא עובד, שהוא לא יחביא ממני שום דבר יותר מדי, זאת אומרת, implicit זה הכל טוב ויפה, אבל יש דברים שהקומפיילר עושה ואני אפילו לא בהכרח מודע להם. אז אני רוצה שהוא יגיד לי, אני עושה את זה, או שאני אגיד לו, אתה תעבוד בצורה מסוימת שהיא מתאימה לי, עד כמה שאפשר. אני רוצה לקדם סקאלה אידיומטית, זאת אומרת, אני רוצה ברמה שאני החלטתי, ב-level שאני החלטתי, אם אני רוצה להכניס higher kinded types, אז אני אגיד, אני רוצה להכניס higher kinded types, ואני will be enforceable ברמת הבילד, זאת אומרת שאם אחד ה-developers בחברה שלי בסוף שבוע שמע על higher kinded types, וזה מגניב אותו, אז הבילד יגיד לו, חביבי, כאילו, אף אחד לא יכול לקרוא את זה חוץ ממך, אז בוא נעשה רגע, ניקח את זה סעד אחורה. אם אף אחד אחר לא אמר לו את זה בדרך. ואני רוצה בילדים חזקים, אני רוצה בילדים מהירים, כמה שיותר, כמה שאפשר, זה סקאלה אחרי הכל. אז בוא נתחיל עם בילד שעובר, אז יופי, הבילד שלי עובר, איזה כיף, מצוין, מישהו כאן כבר בטח יכול לראות מה הבעיה שלי לדבר הזה. You have died of compiler warnings. למה? כי בסופו של דבר יש לי 132 warnings. מה זה הדבר הזה? ומישהו פה לחץ על הכפתור המאוד נחמד והקטנצ'י כזה ש-hide warnings. אז זה נראה ממש נחמד, וזה יפה. ואני יכול להגיד, איזה כיף, הצלחתי לעבור, אבל לא, באמת הצלחתי לעבור. Out of sight, out of mind, ובתוך בגים באפליקציה שלי. אז הדבר הראשון שאני אומר, שמדבר עליו, זה X fatal warnings. אני אוהב את הקורט הזה, X fatal warnings is like global warming. You want to do something about it, but you never do, and now it's too late. אז קצת בעיה, ולכן אני אמרתי, זה הדבר מבחינתי, אם יש דבר אחד שהייתי רוצה שתצאו מההרצאה הזאת ותלכו ותשימו בבילד האישי שלכם, או בבילד שלכם של החברה, ואז כולם ישנאו אתכם, זה X fatal warnings, ועד כדי כך הייתי רציני, ששמתי אפילו את התמונה של הכלב הרציני הזה, שיגיד לכם, לא באמת, שימו X fatal warnings, the sooner the better, בסדר? זה כל כך חשוב, ויש כל כך הרבה דברים שאנחנו פשוט מוחבאים מאיתנו, כי יש לנו warnings ולא errors. אז זה הדבר ראשון, זה טיפ ראשון ממני. אם שום דבר אחר לא רלוונטי במצגת בשבילכם, סבבה, אבל זה כן. סבבה. הקומפיילר הוא ידידך, וקומפיילר וחברים אומרים לחברים שהם עושים משהו מטומטם. סבבה? אז זה גם הקוואט שאני מאוד אוהב, הרצאה לא תהיה כולה קוואט, אל תדאגו. אבל במקרה הזה אני כן רוצה להגיד, אני רוצה שהקומפיילר יעזור לי כמה שיותר. ההתנהגות הדפולטיבית של הקומפיילר היא לא בהכרח מספיק עוזרת לי. בואו ניתן לו כמה קומפיילר סוויצ'ז. אז הפלגס שאני יכול לתת לסקאלה C, דברים שאפשר להכניס לתוך SBT, סקאלה C options, יש את דפריקיישן. בשתי גרסאות קדימה, 2.13, אני עכשיו על 2.11, 2.13, אומרים שאיזה פיצ'ר מסוים של סקאלה הולך למות. אז לפני שאני מגיע לדבר הזה, בואו לא נשתמש בו פשוט. אז בואו נוסיף את מינוס דפריקיישן. עוד משהו, מינוס פיצ'ר, אני רוצה להפעיל, מינוס פיצ'ר הוא פלג שאומר שכשיש advanced features בסקאלה, אני רוצה explicitly להגיד, זה level שאני מוכן להתמודד איתו בבילד שלי. למשל, language implicit conversions, תשתמשו בספליין, כמו שיובל אמר, מאוד מומלץ. אז במקרה שלי, אני רוצה שבבילד שלי אפשר יהיה להשתמש באימפליסיטים, כי אני מרגיש שזה לבל שהוא טוב לי, מבחינת מיינטנביליטי של הבילד שלי, כולם סגורים על מה זה אימפליסיט,
מצד שני, כולם לא סגורים על כל מיני דברים אחרים. אז אני רוצה לא לאפשר אותם, אלא אם יהיה איזושהי שיחה, שלא מישהו יכניס את זה בדלת האחורית. עוד setting זה X check init. מה זה אומר? למשל, אם אתם רואים פה את הדוגמה הנחמדה הזאת, אני מגדיר את בר שהוא תלוי בבאז, אבל באז מוגדר אחרי בר. מה שיהיה לי פה זה התנהגות שהיא לא התנהגות שציפיתי לה, כי רציתי שאשכרה יהיה בבר אחד. וcheck init אומר, מוסיף קוד לקוד שלי, ולכן כדאי שזה לא יהיה ברמת פרודקשן, אם אתם, חשוב לכם פרפורמנס. אבל X check init הוא מטריע לי ברמת קומפילציה, אל תעשה את זה. אתה התבלבלת, משהו שלא רצית לעשות, קרה. הסימן הקטנצ'יק הזה, הפוטנוט הזה שיש עליו, זה בגלל שהחל מ-2.12 wherever, אני לא ממש סגור על איפה זה נכנס, זה on by default. סבבה? אז אם אתם ב-2.12, אז הרווחת. כן. X check init, יתפוס מקרים של שיש ירושה של טרייטים שעשית, לקחת איזושהי הסמה מאיזשהו טרייט שעדיין לא הותחל? השאלה הייתה אם זה בירושה של טרייטים, אם זה עיקר, אם אתה לוקח הסמה מטרייט שעדיין לא הותחל, האם זה תופס את זה. אני די בטוח שזה לא תופס את זה. שאלה טובה, אני אצטרך לבדוק את זה. תבוא אחר כך ונסתכל ביחד. אוקיי. X future, סימן שאלה, למה? כי זה האם אני רוצה להשתמש בפיצ'רים שהם עתידיים. זאת אומרת, אם כרגע אני משתמש בפיצ'ר שהוא אמור לא להתאמך, נניח, אם משתמש בסאמס, שזה 2.12, והשתמשתי בזה ב-2.11, כי מגניב לי, אוקיי, אני מבין את זה, ומבחינתי זה, האקספרימנט הזה מספיק טוב. יש סקאלה C מינוס X גדול, זה כאילו רשמל רשימת פלגס, יש המון, חלקם יותר קריפטים, חלקם פחות קריפטים, אבל אם מישהו רוצה לתחור הלאה. מה הקוד הזה מדפיס? זה בסדר, זה אין פה, זה בסדר, מותר גם להגיד לא נכון, זה בסדר. Untupled. אז כן, נכון, יופי, לא היה פה שום מלכודת. אבל מה הקוד הזה מדפיס, והאם הוא בכלל מתקמפל? לא מתקמפל, אוקיי, מי עוד, מי אומר שהוא לא מתקמפל? ידיים. תורידו ידיים, כל מי שלא הרים יד צדק, זו מלכודת. הפעם זו הייתה מלכודת, ולכן יש לנו משהו שנקרא Adapted Args, שאומר שהוא יפתח את הטאפל, אני רגע נסתכל אחורה, הדבר הזה, זה אומר, סליחה, ייצר טאפל על הדבר הזה. זאת אומרת, זה פיצ'ר נחמד שהוסיפו, אני מניח שזה אודרסקי, פשוט הוסיפו ואומר, שכחת את הסוגריים השניים, בוא נוסיף לך אותם. מתקמפל ורץ ורושם טאפלד. אם אתם רוצים שלא ליפול במלכודת הזאת, אני ממליץ לא ליפול במלכודת הזאת, עושים מינוס y no adapted args, ואז יש compiler error על כל פעם של הדבר הזה, ואומר לכם, אין לי דבר כזה, int int, יש לי רק טאפל של שני אינטים. יש מלא warnings, מלא דברים כאלה, קוראים לזה private settings, אני לא משוכנע למה קוראים לזה private settings, כי זה דברים מעניינים, ואנחנו רוצים להפעיל אותם, נראה לי שזה private settings, כי הם פחות documented. סקאלה C מינוס y גדול, נותן לכם את הרשימה, חצייה קריפטית, אבל חצייה השני, אם אתם יושבים וקצת קוראים ומגגלים על זה, אז מלמד פיצ'רים בשפה שבכלל לא ידענו שקיימים. תעשו מה שמתאים לכם, באמת, אני לא הולך לתת לכם איזושהי רשימה סגורה של דברים שלשים בבילד שלכם עכשיו, שימו, אבל אני כן הולך לתת לכם לינק לרוב נוריס כתב, recommended Scala C flags for 2.12, הוא עשה את אותו דבר ל-2.11, אז מי שמכם רץ על שני הדברים האלה, אז מצוין, כי יש לכם רשימה של כך copy-paste לתוך הבילד SBT שלי, או לתוך איזשהו בילד שיש לי, כי בסופו של דבר זה Scala C, זה נתמך בכל בילד סיסטם, כי אחרת אי אפשר לבנות. מי שמכם רץ על 2.10, אז יכול להתנסות עם זה, אבל אוקיי, אין לי משהו טוב להגיד על זה. סבבה, לינטינג, מי מכיר את הקונספט של לינטינג? סבבה, מי לא מכיר את הקונספט של לינטינג? סבבה, אז אני בקצרה, לינטינג זה בעצם לבוא ולקחת, יש best practices, pitfalls, דברים כאלה, שאנחנו רוצים שהקומפיילר או תוספים לקומפיילר יכולים אשכרה להתריע עליהם. אז יש לנו מלן תלפים לינטרים, אוקיי? יש טוק ממש ממש טוב של ליף ויקלנד, אני לא בטוח, toward the safer scala, מאוד מאוד מומלץ, הוא עושה השוואה של כל האקוסיסטם הענק הזה. בגדול, בתוך הקומפיילר עצמו יש X-Lint, שאפשר פשוט לשים X-Lint וזהו, ואת כל הרולז הוא מריץ.
אני עוד מעט אעבור על קצת rules. Find bugs, linter, abide וscala style, אני לא היה לי שום ניסיון איתם ולכן הם באותו בולט. Super safe הוא לא חינמי, אז אם יש לכם חברה שרוצה לשלם, אז זה מצוין, כי הוא ממש טוב. Word remover שנדבר עליו קצת, וscala fix שעכשיו lightband מקדמים אותו קדימה. הם התחילו כניסיון לייצר migration path לדוטי. מי כאן לא מכיר את דוטי? דוטי זה סקאלה 3 בגדול, או כרגע מגרש המשחקים של אודרסקי. ואינטליג'ה הידיעה שיש לו את הסקוויגלי ליינס הקטנים האלה שלו, של אתם בטוחים שזה מה שרציתם לעשות? כי אני לא בטוח כל כך. אנחנו נדבר על word remover, שאני קצת biased, כי אני קונטריביוטר. התראה הראשונה, not a good name to Google. זאת אומרת, אל תתחילו לגגל word remover, כי יש תמונות. אתם לא רוצים לראות שם. כל הרולס הם אופטין. סבבה? אף אחד לא מכריח אתם להשתמש בשום דבר, אף אחד לא מכריח אתם להשתמש בו רימובר, אבל אם אתם כבר התחלתם, אז יש איזה שהם סטינגס ראשונים, בדוקומנטציה יש שם איזשהו אנסייפים, דברים, דיפולט ליסט כזה שאפשר להתחיל איתו, אני לא אוהב אותו כל כך. אז בואו נעבור טיפונת על מה הרולס, על מבחר קטן מהרולס. קודם כל, better Java, אני לא רוצה לכתוב better Java, אני רוצה לכתוב Scala, אני רוצה לכתוב Scala אידיומטי, כמו שאמרתי, ברמת הבילד. אז as instance of, is instance of, return ו-null, out of the question. מישהו רושם null, אני רוצה compiler error, הוא לא אמור לרשום null בשום מקום, אם הוא רושם null, אז כנראה שהוא צריך להגיד מעל זה suppress warning, כי אני יודע מה אני עושה, let's stop it. זה קורה מעט מאוד, return לא אמור לקרות בכלל בקוד שלכם, is instance of, as instance of, לפעמים קורה, מומלץ שלא, אפשר לפתור את זה, אבל בוא נעבור הלאה. Good practices, למשל, explicit implicit types אומר שבאימפליסיטים אני רוצה להחזיר את ה-return type, למה? זה מקל על הקומפיילר, וזה גם יותר קל לקרוא את זה, כי אני יודע שאם יש לי פונקציה של 5,000 שורות, מומלץ שלא, אם יש לי פונקציה של 5,000 שורות והיא מחזירה איזשהו טייפ, אני לא רוצה להתחיל לקרוא את הפונקציה ולהגיד מאיפה לזה מגיע הטייפ הזה, אז במקרה הזה. ו-public inference שאומר את אותו דבר רק עבור פונקציות. אם אתם מכירים כנראה, חלקכם מכירים או רובכם מכירים ב-IntelliJ, ש-IntelliJ עצמו מטריע לכם ואומר לכם למה לא שמת טייפ על הדבר הזה, סבבה, על public, כן, רק על public, אז זה משהו שבבילד שלכם אומר את זה, והוא לא מסתמך על זה שאינטליג'י יציע את זה בצורה מאוד מאוד נעימה ונחמדה, זה error. אפשר לשים גם warnings ב-word remover, אבל כמו שבשקף הראשון, אין warnings יותר. זה לא עובד. טוב, עוד דברים. הייתה שאלה? אוקיי. Best practices של השפה, למשל, case classes, final case classes. אם לא שמים final על case class, אז אפשר לרשת ממנו. מאוד לא מומלץ לרשת מ-case class. סבבה? לא מומלץ, אל תעשו את זה. סיבות מאוד מסובכות ועתיקות. אל תעשו את זה. שימו final. הנה, זה רק לרשום עוד מילה נוספת. Sealed, leaking sealed, אם יש לכם sealed hierarchy, אוקיי? אם יש לכם sealed hierarchy, שאחד הטייפים שיורשים מהטרייט הבסיסי הוא לא או sealed או final, כולם מכירים sealed? סבבה? אם הוא לא sealed או לא final, זה אומר שאפשר להרחיב את ההיררכיה הזאת בפייל אחר. כי אם אני למשל עושה sealed trait A וtrait B extends A, אז מגניב, אני יכול לעשות extend ל-B, ואז זה כבר לא sealed. אוקיי? זה מאיץ את ה-compilation times, זה עושה את הקוד שלי יותר safe, כי אז נניח pattern matching, אשכרה עובד, והגיוני. Standard library best practices. מי ניסה לעשות array של בית אחד שווה ל-array של בית אחד? האם זה יוצא true? לא, זה אף פעם לא יוצא true, זה תמיד יוצא false, כי הוא משווה את ה-references שלהם. נהדר. כשאתם נכווים את זה בפעם הראשונה, זה... it sticks. יש same elements, נכון, אבל ה-equals עצמו, אנחנו רוצים לא לרשום אותו. אז מה שקורה שם זה, הוא עד כדי כך חכם, שאם למשל אתם שמים בתוך case class, כ-value שלו, איזשהו byte array, הוא יצעק עליכם ויגיד לכם, array equals, יש error, כי array equals, כי ה-case class מייצר equality. אופרטור. אז בתוך ה-equality אופרטור הזה יש equality של ה-array של ה-bytes. אז אל תעשו את זה. אז הוא עד כדי כך חכם בקטע הזה. Java conversions,
יש Java Convergence ויש Java Converters, שזה להפוך ליסטים וקולקשנס של Java למקבילתיהם הסקלאיות. יש אחד שהוא implicit, של תעשו שווה וזהו, ויש אחד של as Scala. אז הדבר הזה אומר, אל תעשו את האימפליסיטים. אתם לא יכולים לשלוט במתי זה משתנה וזה יכול להשתנות ולעשות לכם בלגנים. תהיו explicit, אני רוצה לעבור לטייפ של Scala. זהו. כן, שאלה. אז השאלה הייתה, מה קורה אם באמת יש לי את ה-Array Equals הזה על Case Class מסוים, ואני עדיין רוצה שה-Case Class הזה יהיה לו את ה-Array of Bytes. אז כמה אפשרויות? רוב הסיכויים שאני, לפעמים אני לא, אני צריך לחשוב שוב ולהגיד, אני לא באמת צריך Array of Bytes, אולי אני צריך איזשהו טייפ שהוא מקביל לזה, סקלאי יותר, סקלאי פחות, לא משנה. או שאני עושה Suppress Warnings, ברמה של, אני יודע יותר טוב ממך. הרול הזה, במקרה הזה, Suppress Warning של Array Equals, אני לא רוצה במקרה הזה שתעשה לי error, כי אני יודע מה אני עושה, כי אני חכם יותר, אני בן אדם, אני תוכניתן, אני חכם. ההשוואה תיכשל, כי אתה יותר חכם, אבל במקרה הנחה שאתה יותר חכם, כן. אני יודע שאני לא עושה השוואות. מה? אתה יותר חכם ברמה, אני יודע שאני לא עושה השוואות. יותר חכם ברמה של אני יודע מה אני עושה, ואחד מהדברים שאני לא עושה עם ה-case class הזה, זה השוואות. כמובן שיש כל כך הרבה דברים שמשתמשים בהשוואה של ה-case class, אז זה לא בהכרח שאתה יותר חכם ממנו, אבל בסדר. זה ענה על השאלה? ספציפית, אבל לגבי הרי יש דרך להתמודד עם זה. אתה מגדיר את ה-case class שלך שהסטודנט הוא אינדקס סט, וכשאתה בונה אותו, כשאתה מעביר את הפרמטר של הרי, אתה אומר הרי נקודה סט, ואז הוא יוצא לך ראפר קטן מעל הרי. כן. אמנם עדיין מיוטבילי, צריך להיזהר מזה, סליחה. כן, כן, הוא מיוטבל. כן, אז... אבל בכל צורך מעשי, מבחינת הקוד שלך זה אינדקס סק, אני רק אחזור על מה שאמרת, זה, כי למי שלא שמע, אז אפשר להשתמש באינדקס סק ולעשות בעצם array נקודה to אינדקס סק, וכל פעם שאנחנו רוצים ליצור אינסטנס של הדבר הזה, שזה מאוד, מאוד דומה למה שכבר הצעתי, שזה להשתמש בטייפ שהוא סקלאי, ואז בעצם הבעיה הזאת נפתרת, אני חושב שזה די תואם את מה שאמרת. מצוין. עוד שאלות לפני שאני ממשיך? מגניב. בואו לא נזרוק אקספשנים. סבבה, במקרה שאנחנו יכולים, אקספשנים הם סייד אפקט, ואנחנו רוצים לשמור על פלואו של קוד כמו שזה, לא רוצים לשים כמה שיותר פיור פונקשנס, זה תלוי בכם, אבל למשל נאן, שזה איזשהו value שיש בו נאן, נקודה גט זורק אקספשן, אמפטי ליסט נקודה הד זורק אקספשן, אמפטי ליסט נקודה רידוס זורק אקספשן, כי אין לי מה לעשות לו רידוס, ואין לי נקודה, אין לי base value מסוים שאני יכול פשוט להחזיר אותו, כמו בפולד, failed try נקודה גט, אז הוא יחזיר לי אקספשן, כי הוא failed. במקרים שאני לא רוצה לזרוק, אני רוצה לצמצם את כמות הפעמים שאני זורק, או יותר להבין בצורה graceful שאני... עלול להיכשל, אז אני רוצה להפעיל את החוקים האלה. במקרה הזה, למשל, אז אני יכול לעשות נקודה map על ה-try שלי, ואז להגיד, אוקיי, סבבה, במקרה שזה הצליח, אז אני עושה זה, map נקודה על ה-option שלי. ואז במקרה שיש לי value, אז לעשות fault וכו' וכו', יש כל מיני workarounds. זה קצת יותר לכיוון של באמת יותר functional programming, או סקאלה אידיומטי, יש שאומרים. סליחה. Word Remover Contrib זה עוד סט של rules. שניים מהם אני כתבתי. סליחה. שניים מהם אני כתבתי, אז Exposed Tuples ו-Sum Apply. Exposed Tuples במקרה שאני חושף באיזשהו צורה פומבית, אני חושף טאפל כטייפ, אז במקרה הזה רוב הפעמים אני לא צריך לעשות את זה, כי אני יכול לעשות case class, שיהיה דיסקריפטור יותר טוב של מה ה-value שאני מחזיר. זאת אומרת, אם אני מחזיר int ו-string מפו, מה זה ה-int וה-string הזה? מה ה-int מייצג? מה ה-string מייצג? רוב המקרים זה לא מה ש... זה לא מה שאני רוצה להחזיר, אני רוצה להחזיר משהו שהוא descriptive מה-API שלי, של הטייפ. Sum apply זה אם אני עושה sum of null, אז יש לי פה שתי בעיות.
אחת, יש לי סם, שזה לא מה שאני רציתי. זה טייפ, הטייפ שחוזר, הטייפ של פו, הוא סם. ויש לי נל בתוך הסם הזה. אז מה שאני יכול לעשות זה להפוך את זה לאופשן אוף נל, ואז אני גם מקבל אופשן, שזה הטייפ, וגם הוא הופך את זה לנן. ה-value יהיה נן. אם עושים אופשן אוף נל, מקבלים טייפ נן. מקבלים את ה-value נן. אז סם אפליי הוא למקרה שעשינו בטעות, או בכלל. כל סם, לא להשתמש ביותר בסם נקודה אפליי, או סם בכלל, עדיף להשתמש באופשן. שוב, best practices וכולי. old time זה עוד משהו שאני מאוד אוהב, זה אם אתם משתמשים ב-Java 8, יש Java time, שזה deprecates גם ל-Java util date וגם ל-Joda time, למי שמכיר, pretty much. אז אם אתם רוצים לעשות migration מהדבר הזה, אתם יכולים להפעיל את הרול הזה, את old time, ולהתחיל לנקות את הדברים האלה מתוך המערכת שלכם, והקומפיילר יגיד לכם כשעדיין לא סיימתם. ויש עוד הרבה, גם ב-word remover, גם ב-word remover contrib. אני כן חייב להגיד שסקאלה פיקס, הספרייה, הטול שלייטבנד מפתחים, אז ממש לאחרונה אחד מהחבר'ה שם עשה מייגריישן לכל הרולס של word remover לתוך סקאלה פיקס, ושזה נחמד. word remover contrib לא נכנס, אם מישהו רוצה להכניס אז נשמח. אבל בגלל שלייטבנד שמים את המשקל שלהם מאחורי סקאלה פיקס, אז יש מצב שזה הכלי שישרוד מתוך כל הכלים שיש, כי אתם יודעים. עוד משהו, any style guide written in English is either so brief that it's ambiguous or so long that nobody reads it. style guides, למי כאן יש בחברה style guide? Oh, איזה יופי, מצוין, כל הכבוד. בדרך כלל style guide זה איזה word document, ואני משתמש word כי זה בדרך כלל word. word document סופר ארוך של מלא אלפים בולטים של אם אתם ככה, אם ככה, אם אתם זה, עם טאבים, ספייסים, holy wars למיניהן. אז בואו נעשה automated code formatting. מסימין אתם יכולים לראות חלק מהקוד של אפל שהודלף ממש לאחרונה. האם אתם רואים, הדבר הזה זה טאבים, הדבר הזה זה spaces. נהדר. חלומו של כל תוכניתן. משני צידי המתרס. אז בואו נפסיק עם infinite style guides, עם מסמכים ארוכים ענקיים, בואו נפסיק עם implicit rules, עם code review, ואז tech lead יושב ואומר, זה לא מרגיש לי נכון, הצורה שפירמטת את זה. סבבה, אוקיי? מה זה? אז מה שעושים, עושים auto-reformatting. קומפילציה, קוד מפורמט מחדש ל-style guide, שהוא explicit והוא rule-based והוא tool-based, והבולט הזה מאוד מאוד חשוב, be hated by your peers. אתם עשיתם את זה, מישהו כתב קוד, והוא ממש יפה, אהב את העימוד, וזה איזה יופי, וזה, ושור, בדיוק כמו שאני רוצה, קומפילציה השתנה לי הכל. הכל השתנה. לא כיף, אבל אחרי שבוע בערך, כולם מסתגלים לזה, כולם aligned ל-style guide הזה, וכולם יודעים שזה כבר לא, זה כבר לא אישו. היה... ש? לא מסתגלים לזה, מצוין. מהקהל אומרים לי שלא מסתגלים לזה, אז be hated by your peers forever. סבבה. אז יש את Scala FMT, שיש לו פלאגין שקוראים לו SBT Scala FMT, ו-IntelliJ IDEA שה-Command Alt L עושה ריפורמט לכל הקובץ, לפי מה שזה. אני ניסיתי קצת את Scala FMT ולי זה לא התאים. סבבה? יש אנשים שאני מכיר שזה התאים להם. רמות הפדנטיות. רגע שנייה, כן? יש אפשרות לעשות איזה stop doing this, כאילו בסקשן הספציפי הזה של הקוד. זה be hated by the people that hate, כן, לא משנה. כן. אפשר להכריח שזה יהיה לפני קומית או... אז שוב, השאלה הייתה אם זה אפשר להכריח שזה יהיה לפני קומית, אז לא ברמת קומית אפילו, ברמת הקומפילציה. ואם בן אדם עושה קומית לגיט בלי לעשות קומפילציה, אז זה כבר בעיה אחרת, ואני ממליץ, כן. לטפל, כן. זה נבנה כמו שתיארת את ה-word remover, זאת אומרת, אופטים? אתה מכניס מה שאתה רוצה שיהיה? זה... יש איזשהו rules file,
שאתה יכול להגדיר, יש כאילו endless configuration docs, של אני רוצה שיהיה לי טאבים באורך של, כאילו spaces, באורך של 2, ואני רוצה שיהיה break אחרי כל פסיק של, של רשימת פרמטרים, ואני רוצה ואני רוצה ואני רוצה ואני רוצה. ויש את הדבר הזה, הוא checked in לתוך git, וכל מי שעושה check out, עושה build, ורץ. זה דרך זה לא אוטומטי? סליחה? יש איזה פרמטר. יש פרמטרים שזה יכול לעבוד בהרבה מאוד צורות, לא חייב להיות on compile, אבל זה קצת, זה הגיוני. בשביל להרגיל אנשים, אני מניח שזה הגיוני לעשות את זה on compile. שוב, אני מבחינתי זה לא היה tool of choice בשבילי. טוב, more tools. כאילו שלא היו tools עד עכשיו. אז honorable mentions, sbt-assembly ו-sbt-native packager. מי כאן לא מכיר אחד מהם? מגניב, כולם מכירים אותם. אוקיי, חוץ ממך. אז assembly הוא לוקח ועושה fat jars, לוקח את כל הג'ארים שיש לכם ב-references ו-references ו-זה, וזורק אותם פנימה לתוך אותו ג'אר, מה שעושה לכם ג'אר עצום, אבל אתם לא צריכים להתחיל להתעסק עם, עם class path resolutions וכו' וכו', מאוד נוח ונחמד, יש כל מיני דברים נוספים כמו שיידינג וכלים אחרים שמסוכן לגעת בהם, אבל מומלץ לגעת בהם לפעמים. אני לא הולך להיכנס אליהם, בגלל זה זה honorable mentions, SBT Native Packager יודע לייצר packages, הוא יודע לייצר Debian packages, DMGs, הוא יודע לייצר Docker images, כל מיני דברים מאוד מאוד שימושים, אתם רוצים לעשות ship לקוד שלכם, לג'אר שלכם לאנשהו, ואתם רוצים שה-SBT build שלכם גם כבר יעטוף את כל הדבר הזה במה שהוא טבעי לסביבה שעליה אתם רוצים לרוץ. שווה להגיד מילה על קצת קונפיגורציה ב-SBT-Assembly. קונפיגורציה ב-SBT-Assembly, כן, יש merge strategies, ויש אל תכלול את הסקאלה ליבררי, וכן תכלול את הסקאלה ליבררי, והמיית, ובגלל זה mentions. Ivy, מתחת לכל הדבר הזה יש את Ivy, שזה ה-dependencies, resolution וכולי. דבר המעניין פה זה dynamic revisions. למשל, אני רוצה את ה-AWS SDK, בגרסה 1.11, כי הם עובדים עם סמנטיק ורז'נינג והכל טוב ויפה, אבל לא מעניין אותי הפאץ' ורז'ן. אני רוצה את ה-latest patch version. למה? כי אני רוצה למנוע CVEs ובעיות ודברים כאלה. בדרך כלל, כשעדיין אשכרה מכבדים סמנטיק ורז'נינג, אז לעשות דבר כזה, 1.11 פלוס, אומר, לך עכשיו לריפוזיטורי ותביא לי את הגרסה האחרונה שהיא 1.11, whatever. אז זה מגניב, וזה משאיר את הבילד שלכם פרש, ואתם עדיין שומרים על האינטרפייס, אבל אתם מקבלים את כל הפיקסס, כל פעם שאתם עושים בילד, סליחה, כל פעם שאתם עושים רילוד ל-SBT, אוקיי? מתחתיו עוד משהו שאני לא השתמשתי בו, אבל אני עדיין רוצה להזכיר אותו, תביא לי כל גרסה שהיא לפחות, כאילו, גדול שווה מ-1.0, אבל קטן מ-2, שזה נחמד, אבל לא יודע עד כמה זה שמיש לכולם. שאלות? משהו? הדבר הזה, אני לא יודע אם הוא יביא סנאפשוטים, יכול להיות שהוא יביא סנאפשוטים. סבבה, אז תעשו את זה רק במקרה שאתם יודעים מה אתם עושים. מומלץ. ג'יטפק, מי כאן מכיר את ג'יטפק? וואו, אוקיי. ג'יטפק זה האוטו-ריפוזיטורי של גיטאב. אני שם לו יוזרניים, ריפו ומשהו. תביא לי את הריליס הזה, את הטאג הזה, את הברנץ' הזה, את הקומיט הזה, whatever on demand, הוא הולך, עושה בילד לדבר הספציפי שביקשתם ממנו, ומביא לכם את זה. כאילו אתם פניתם למייבן סנטרל. וזה מדהים, כן? זה 99% מהזמן זה עובד, כשזה לא עובד, זה בדרך כלל השמטה של הריפו עצמו, ולא של ג'יטק, מניסיוני. זה חינם. שזה מדהים, יש להם איזשהו משהו של private repos, אם אתם יש לכם private repositories בגיטאב, אז יש לכם אפשרות לשלם להם כסף, ואם אתם יכולים לשלם להם כסף, תשלמו להם, כי הם עושים אחלה שירות. אני יכול לתת דוגמה שאנחנו עשינו את זה כשהייתה איזושהי ספרייה, שחיכינו לריליס שלה, בעצם כי היה לנו בג, והבג הזה תוקן קומיט אחד אחרי הריליס, ואז הבן אדם נעלם. ולא עשה ריליס. לא ריליס לגיט, ולא גיט-האב, ולא ריליס למייבן, ולא ריליס לאף אחד, לשום מקום.
אז אמרנו, טוב, בסדר, אז אנחנו נעשה את זה דרך ג'יטפק, ויש לנו את הטיפיקס, ובוא נחכה שהוא יוציא את הגרסה, מתי שיבוא לו. סבבה. קורס יהיה. קורס יהיה זה החלפה ל-IV, ועדיין משתמש באותו אינטרפייס, וזה. פרלל דאונלודס, ממש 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 מהיר. אתם יכולים לראות פה את הדוגמה שיש, זה אנימטד גיף שהבאתי מהגיטאפ שלו. זה ממש עושה רזולושן מהר, וכל מי שהיה צריך לעשות רילוד על מכונה חדשה לאיזשהו פרויקט שמשתמש נניח בספארק או משהו כזה, אז הוא יודע שזה הולך לקחת שנתיים, בוא נלך לקחת כוס קפה ונחזור. אז פה פחות. עוד דבר, גלובל לוק, אין יותר גלובל לוק, אז אם אתם עושים רילוד בקומנד ליין ורינלוד בתוך IntelliJ, אז עובד במקביל, מגניב. וזה מגיע ל-SBT. יש פול ריקווסט פתוח על ה-Library Management של SBT, של בוא נשלב את קורסייה בפנים, כי זה פשוט, הוא כבר עבר את 1.0, הרבה מיליארד מיילסטונס של ריליס קנדידייטס וכולי, והוא מספיק חזק ומספיק יציב, והולכים אשכרה לשלב אותו, אם אני הבנתי נכון, כפלאגין ל-SBT Library Management. שאלות? משהו? כן. אם יש מקבילים לגריידל, אולי יש מקבילים לגריידל, אין לי מושג. מעולם לא עבדתי עם גריידל, עבדתי עם מייבן, עבדתי קצת עם אנט, אבל זה לא בסקופ. יש סיכוי. SBT updates. יש את ה-broken window theory, שלקחו רכב יוקרה, ושמו אותו בשכונת עוני, שכונת מצוקה, ואין לו שריטה עליו, חזרו אחרי הלילה, האוטו, אותו דבר, אף אחד לא נגע בו. עשו את אותו ניסוי, שברו את החלון, חזרו אחרי זה, האוטו היה לבנים, לא היה כבר זכר מהאוטו כמעט בכלל. אז זה אומר, מה שאני מנסה להגיד פה זה, ברגע שיש משהו אחד שהוא שבור, אז דברים אחרי זה הולכים להישבר. אז אני מאוד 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 מאמין בכמה שיותר ובצורה אינקרמנטלית לעדכן dependencies. זאת אומרת, זה קשה מאוד בפרויקטים מסוימים, אני יודע. זה מאוד כואב בפרויקטים אחרים, אני יודע. אבל אם אתם עושים את זה בצורה אינקרמנטלית ועוברים patch versionים, עוברים minor versionים כל הזמן, ואתם מתמודדים עם הבעיות שהן לאט לאט, אז אתם גם הולכים ב-upgrade path שמי שכתב את הספרייה ציפה לו, וגם אתם מכאיבים לעצמכם ממש יחסית מעט, אובר טיים, במקום פעם אחת שהיא עשויה להגיע למצב שבו אתם כבר לא יכולים לעשות את זה כי זה כזה גדול. אתם יכולים להכניס את זה לסקדג'ול שלכם בכלל. אז במקרה הזה, אתם יכולים לראות פה למטה, האמת קצת פחות לראות, מישהו, צריכים לראות למטה מה כתוב. רשום שיש לי את לוגבק, לוגבק קלאסיק, אני משתמש ב-0.8.1, אבל יש מיינור ורז'ן אפילו יותר גדול מזה, שזה 0.9.30, אבל אפילו יש מייג'ר ורז'ן, אז הוא בעצם אומר לכם, הנה ה-upgrade path שלכם, אם אתם רוצים לאט לאט לעבור, אז אני נשאר במייג'ור, משנה מיינור, ונשאר ומשנה מייג'ור. לעומת זאת, סקאלה לייברי, כאילו, יש לי את ה-patch ורז'ן, שאני יכול לעלות מ-5 ל-11, אבל אני יכול גם לעלות עם מיינור ורז'ן, שזה 2.12, שזה ה-latest. SLF4J, פה יש רק patch version upgrade מ-1.7.21 ל-1.7.25, אז בעצם הוא גם מחזיק לכם את היד להגיד לאיזה גרסה אני רוצה לעלות לפי רמת הפיין שאני רוצה לחוות באפגרייד. לצערי, הוא לא מספק את הלינקים למדריכים של איך לעשות את הדברים האלה. Dependency check, זה קצת יותר חשוב, כי זה security issues, הוא משתמש ב-OWASP כדי לבדוק האם בלייבריז שלכם, או בדיפנדנסי שלכם, או בטרנזיטיב דיפנדנסי שלכם, יש CVEs פתוחים. יש security issues שהם פתוחים ויודעים עליהם. אם יש אחד מהם, אז זה אמירה של שדרגו אותי עכשיו, אחרת יש בעיה. אני לא הולך להיכנס יותר לעומק לזה, כי אני חושב שזה די ברור. SBT dependency graph, מה משתמש במה? יש לי דבר נהדר. מישהו משתמש בגואבה, איפשהו, בגרסה מסוימת, ואיכשהו אני צריך להבין מאיפה הוא מגיע, וזה טרנזיטיב, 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 טרנזיטיב דיפנדנסי שלי, של איזו ספרייה שהכנסתי אותה רק בשביל פונקציה אחת. אז לכו תבינו את זה, אז דיפנדנסי גרף עושה את הדבר הזה, הוא לא רק עושה את הדבר הזה בצורה הקומנדלינית הזאת, אלא גם נותן לכם לייצר אשכרה HTML'ים ענקיים של גרף שהוא SVG
שאתם יכולים לשבת ולעשות זום אין למקומות מסוימים ולחפש איפה מי משתמש לי פה בגרסה הזאת שעושה קונפליקט עם ה... שהיא אביקטד, הוא עושה לי אביקט לגרסה שאני רוצה, אני יכול כמובן להכריח אותו עם, עם אקסקלוד או משהו כזה, אבל מומלץ להבין קודם את הבעיה ולא לפתור אותה ישר. מגניב. SBT Git. מי כאן משתמש בגיט דיסקרייב? בשביל הוורז'נס, אוקיי, שני צדיקים. גיט דיסקרייב, עזבו את SBT, מה שקורה בפנים, אוקיי, גיט דיסקרייב זה הצורה של גיט לתאר גרסאות. הוא לוקח את ה-latest tag, 2.15.1, כי החלטתי שהטאג שלי 2.15.1, כי זו הגרסה ששחררתי 2.15.1. ואז הוא אומר לי, אתה נמצא 29 קומיטים אחרי הטאג הזה, אוקיי, וזה ה-866B3 whatever, זה ה... קומיט הש, השורט קומיט הש שלך. ככה אני יכול לדעת איפה אני נמצא, אם אני נניח עשיתי ברנצ'ים, אז אני יכול לדעת באיזה ברנצ' אני נמצא גם, כי יש לי את הקומיט הש. אני יכול לדעת כמה אני רחוק מהגרסה האחרונה ששחררתי. אז אם למשל אתם מעלים ג'ארים לסטייג'ינג סרבר או משהו כזה, ואתם רוצים לדעת מאיפה הם הגיעו, אפשר לעשות טרייס ברמת, כאילו, הבנה ברמת מאוד מאוד אינטואיטיבית, איפה אנחנו נמצאים, באיזה גרסה אנחנו נמצאים. מעבר לזה, זה מוריד לחלוטין את כל הצורך, והנה הדבר הזה, מוריד לחלוטין את כל הצורך הזה לשנות את ה-SBT build כל פעם שיש גרסה. אני לא צריך לעשות edit לפייל ולהגיד, אני עכשיו ב-1.5. יופי, reload. שנתיים אחרי זה חזרתי מהקוס קפה. אז הדבר הזה הוא פשוט עובד, הוא עובד בכל סביבה, גם ב-CI server. מה? זה לא שעתיים, אתה משתמש בקורס CI. זה לא שעתיים, כי אני משתמש בקורס CI, נכון, תלוי בחוזק של המחשב שלך. קורסייה הוא טוב בשביל ה-library, ה-dependency updates, אבל לא בהכרח, אבל לא בהכרח של הכל. אז גיט ורז'נינג של ה-SBT גיט, אני, בתכלס, יש לכם גיט קליינט שלם בתוך ה-SBT שלכם עכשיו, ברגע שעשיתם SBT גיט. אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים איתו. אני השתמשתי בו אך ורק בשביל הגיט ורז'נינג, כי זה פשוט מספיק שווה את זה. באותה נקודה, כבר לא הייתה שאלה של איזה גרסה קיימת, איזה גרסה deployed, איזה גרסה באיזושהי סביבה, כי פשוט אפשר להסתכל על ה... אפילו ברמת הג'אר, אם אתם רוצים לפתוח ותסתכל מה הגרסה, או ב-CI, CI יודע לדווח לכם לפי הגרסה שמגיעה מתוך SBT. שאלות? מצוין. אז עכשיו אני פותח את את הבמה לכם, לשמוע קצת טיפים. אני סיימתי. מצוין. יכולים ל-SBT, לאיזה בילד שאתם רוצים. כן, הבחור הנאה מאחור. אני ממש רוצה סטיקר. אתה רוצה סטיקר? אז תן טיפ. הטיפ שלי הוא, אם יש לך לובר פרויקטים בחברה, אז תיצרו SBT פלאגין, שאוסף את כל ההגדרות, הטיפות שאתם רוצים לכל הפרויקטים האלה, שהוא יהיה אינטרנל, ותקבלו אותם איזשהו טמפלייט אינטרנל בחברה, אז כל סרוויס יכול לחלוק כל ההגדרות SBT האלה. אז רוצה לשכפל אותם בקורקט. אז מה שאיתמר אמר, אני אחזור על זה, לטובת מי שלא שמע. אפשר לקחת את כל הדברים שהחלטתם, שאתם רוצים את זה כבייס. נניח לכם 50 מייקרוסרוויסס בחברה, אתם לא צריכים 50 פעמים לעשות copy-paste של כל הדבר הזה, לבילד שלכם, לבילד SBT שלכם עבור כל אחד מהסרוויסס. תיצרו פלאגין, זה לא כזה קשה, לייצר פלאגין עבור הבילד שלכם. אתם יכולים, אם אתם... חושבים שכן יכולים לשכפל, אתם יכולים לשים גיטרי טמפלייט, אבל עדיף בגלל שזה, כדי שזה יהיה במקום אחד, אם יש לכם איזה שהם best practices שאתם חייבים לשמר אותם בכל החברה, תייצרו את הפלאגין הזה, תכניסו בו את הדברים שאתם רוצים שהמינימום שכל בילד יעמוד בו, ותשתמשו בפלאגין הזה, ואז זה מפשט לכם משמעותית גם את כל הבילדים האחרים. יש לכם רק מקום אחד שאתם צריכים את זה. עוד דברים מעניינים, אנשים שאתם לא משתמשים ב-SBT ויש להם אולי איזשהו טיפ מעניין? כן, אפשר במולטיפול פרויקטס בתוך SBT פייל אחד, אפשר כן לעשות איזושהי ירושה, או להשתמש באותם פרמטרים או דברים כאלה. סתם עונש שאני קיבלתי, שאני לא יכול
לופק ג'ארס. כן. הדיפנדנציז שהגדרת מדיפנדנציז מביא גם כן, כי הוא יודע שזה דיפנדנציז של הדיפנדנציז, אבל אם הגדרת, אם משהו בתוך הפרויקט בג'יטפק מוגדר כ-provided, מי שלא יודע מה provided זה סיפור אחר, אז אותו באמת צריך לספק עדיין. כן, ג'יטפק לא מספק provided dependencies, כמו בסופו של דבר הבילד, מישהו לא מכיר provided dependencies? מצוין, אז provided dependencies לא מגיעים עם הג'אר שג'יטפק מייצר, כי הם provided, אז צריך לעשות להם provide. אז שימו לב רק שאתם מסתכלים למה, על מה אתם עושים לו dependency. Thanks. עוד מישהו? משהו שאתם רוצים לחלוק? Horror stories? סתם. Cross-scala compilations. כן, אכן horror story. זה סיפור ענק שאני אפילו לא הייתי רוצה להיכנס אליו בסקופ של ההרצאה הזאת. זה קשה. הם עשו את זה over time יותר ויותר קל, אבל זה עדיין קשה, בגלל שאין את ה-binary compatibility בהכרח בין minor versions של scala. Out of scope, אבל כן, אכן horror story. זהו, טוב, תודה לכולם.